אומר, הנה, נחשפו פנים אמיתיות, הנה, באמת התברר ש... אני יותר שואל עניינית, לא? סתם, לא, אני אומר, אפשר עוד להפוך את זה, הנה, אתה רואה? הנה, יש הוכחה. מה זה ראוי? מה ראוי? מי ראוי? ראוי ביחס למה? ביחס למי? באיזה הקשר? באיזה עניין? מה אכפת לך בכלל? מה ראוי ומה לא ראוי? כאילו, מה מהות הדבר שמציק לך פה? תגיד לי משהו, אם היית רואה מישהו שהוא פושע, היית רוצה ללמוד ממנו? בוא נלך אחרת. אם עכשיו היית רואה מישהו צדיק, שמקבץ נדבות, מרפא חולים, מתורם תרומות, ומחיי מתים, ורופא חולים, כמה אנשים אומרים ללמוד אצלו? הרבה, נכון? אתה היית בא ללמוד אצלו? נגיד שכן. עכשיו, אם היית רואה מישהו שהוא רוצח אנשים, שודד אנשים, גונב אנשים, פושע, שאתה רוצה. מה הסיכוי שאתה הולך ללמוד אצלו? קלוש. יותר נמוך, נכון? כן. עכשיו תגיד לי משהו. אם אתה רוצה ללמוד מאלוהים, אם אלוהים אומר לך, אם המציאות בכבודה ובעצמה אומרת לך, בוא, שב איתי אחד על אחד, מלמדת אותך הכל. המציאות אומרת לך, מה שאתה רוצה, אני מגלה לך, משתף אותך הכל. המציאות, דרך אגב, פנתה אליך פעם, אמרה לך, בוא נלמד אותך, הכל. כל מה שאתה רוצה לדעת, תדע. כל מה שאתה רוצה לקבל, תקבל, הכל. אבל אתה אמרת לה שאתה לא רוצה ללמוד אצלה. מה, אני לא רוצה ללמוד אצל המציאות? למה, אלוהים נתן כבקשה, הזמנה אישית ללמוד אצלו, אמרתי לו, לא, כן. אתה אומר, אבל למה שאני אגיד לו לא? עכשיו, תראה איפה ההזמנה הזאת? ולך פה, הנה, עכשיו יש לך הזמנה בתוקף, תכניס עד לכיס, תראה, יש לך הזמנה. עכשיו תראה, רגע, אז למה אני לא מממש אותה? תשובה, לא? הסיבה שאתה לא רוצה ללמוד אצל אלוהים, זה כי אלוהים הוא נראה לך פושע. גם פושע. הרי אלוהים הוא גם פושע. הרי הוא משמיד, הוא גם מוליד ילדים, אבל הוא גם ממית אנשים, הוא גם מרפא חולים, והוא גם לוקח בריאים והופך אותם לחולים, נכון או לא נכון? הוא גם כל יום עושה ניסים, והוא גם כל יום עושה תאונות. הוא גם ממית ומחיה, מורי שמעשיר, משפיל וזה. עכשיו, אז מה זה אומר? על מה זה אומר? כפי שהוא נראה בעינינו. זה כבר בבית הרבה משהו אחר? כרגע. אז אולי זאת אותו הסבר. מה זה כפי שדר בעינינו כרגע? אז אולי זאת אותו הסבר. אז אולי בעיניך. ומה האמת? ומה האמת שכשאתה רואה מישהו בבית קברות שקוברים אותו, זה רק סובייקטיבי, מה זה לא באמת הורגים אותו? הוא לא באמת מת, מה זאת אומרת? למה, לא יודע מה המשמעות של המוות, מה מפה? אוקיי, נכון. של העבר, של העובד. גם המשמעות של החיים, אתה יודע? גם לא. גם לא. אז אולי כבר שהוא מרפא חולים זה לא אומר כלום, אולי זה בכלל גרוע. אולי זה שהוא ממית אותם, זה יותר טוב איזה שהוא מרפא אותם. גם יכול להיות. יפה, עכשיו איך אנחנו חוזרים אליי? יש אחד, קוראים לו אלוהים, אתה גר אצלו בבית, אין לך ברירה, אלא לעשות איתו שלום. הוא מחויב, אתה אפשרי. הוא יישאר פה אחריך, הוא היה פה לפניך, והוא בכל מקרה נשאר פה, הוא לא מתכן לזוז, ואין אפשרות להוציא אותו מפה. איך קוראים לו? אלוהים. מה זאת אומרת? אתה מחויב. מחויב המציאות. הוא מחויב, ולא משנה מה תעשה, הוא פה. באנלוגיה, האמת אובייקטיבית. לא משנה מה אתה חושב, לא משנה אם זה מתאים לך, לא, זאת האמת. יפה. עכשיו, רצוי לך לעשות איתה שלום. אם לא, תסבול. תעשה, תענה. מה זה לא לעשות איתה שלום? מה האמת? זאת האמת? קדוש. לא אמת, לא קדוש. זה הכל השלום, אני משנה בכלל. מה אכפת לך אם זה טוב, אם זה רע, אם זה מה זה משנה בכלל? מי זה מעניין? זאת האמת. אלוהים ככה בא לו. בא לו לקחת ילדים, לשרוף אותם. ככה בא לו. יש לך בעיה עם זה, תסבול. אין לך בעיה עם זה, תהנה. סליחה. יש לך בעיה עם זה, תסבול. אם אין לך בעיה עם זה, לא תסבול ולא תהנה. אם זה טוב לך, תהנה. אתה יכול להגיד, אין לי בעיה. אתה יכול להגיד, יש לי בעיה עם זה, איך אלוהים עושה? אוקיי, בסדר. תתלונן, תרשום הפנקס, שלח פתק למעלה אלוהים, תשנה. אז אנא, תמשיך, שלח פתקים.
אפשרות שנייה להגיד, אוקיי, אני לא אכפת לי שאלוהים שורף ילדים, אבל אני לא בעד. אוקיי, בסדר גמור, אז אתה יושב בצד, אתה כמו גוסס, לא חי, לא מת. ויש לו עם שאומר, מה זאת אומרת? אם אלוהים רוצה, גם אני רוצה, תמצא מה טוב בזה. מצד שני, אתה יכול להגיד, אולי גם אלוהים לא רוצה את זה, אולי מישהו מכריח את אלוהים לעשות את זה למרות שהוא עצמו לא רוצה את זה. אבל אם זה נכון, אז גם אתה לא יכול ליהנות מדברים. לא משנה, מה שאני בא להגיד, זה שהפוקוס שלך צריך להיות על משהו אחר. מה ראוי או לא ראוי? מה שאמרו, זה אמת או לא אמת? אם זה אמת, זה אמת. אם זה לא אמת, זה לא אמת. מה זה משנה אם זה מה ראוי? זאת האמת. סלט, יש נורמות מסוימות. בעיני מי? נורמות מקובלות. אתה מרוצה מהנורמות האלה? מה? אתה מרוצה מהן? איזה? מהנורמות. כללי? כן. חלק, כן חלק לא. יפה. אז זאת אומרת, ובסך הכל לא סופי, אתה רוצה להישאר בהן או לא? כן. אוקיי, תשאר בהן. אז מה הבעיה? לא, איזה, בהקשר למה? יש תפיסה חברתית כללית, שאומרת שיש הבדל בין יש לאין, או שיש או שאין, שיש תפיסות. נכון, נכון. יש תפיסת מציאות. אתה מרוצה מתפיסת המציאות שלך? לא. אז גמרנו, אז מה אתה מגן עליה? מה אכפת לך? אז תזרוק את אותה לפח את כולה ביחד. מה אכפת לך? הרי חלק מהסיבה שאתה סובל לפעמים, זה בגלל המחשבה הזאת, שאומרת, זה ראוי, זה לא ראוי. מי אתה שפחת לא, אבל השאלה היא הצורה הזאת, היא מה היא מחויבת, כדי... לא, בוא נגיד שהיא אפשרית. מה? בוא נגיד שהיא אפשרית. גם לברות העולם זה אפשרי. אז מה אתה רוצה? שלא יהיה עולם? לא מוכרח לברות העולם. מה אתה מעדיף? שנוריד אותו? עכשיו אלוהים בא אליך, אומר לך, תקשיב, מבחינתי אני מוכן עכשיו להשמיד את כל העולם, לא יהיה יותר עולם. אתה אומר, באמת? אתה אומר לך, כן. אתה אומר, מה, אתה לא חייב לברות העולם? אומר לך, לא, מבחינתי אין עולם. מה אתה אומר לו? תוריד את העולם? טוב, אתה אומר, אם זה יעזור, מחויב? מה, מחויב את כל הברדק הזה? מה אי אפשר? אני אומר לך, לא, לא מוכנים, אם אתה רוצה, אני מוריד את העולם. אז אתה אומר לו, לא, אני רוצה שגם יהיה עולם, ושגם יהיה רק טוב. אומר לך, לא, אי אפשר. אני ככה, אני רוצה, זה מה יש. חיסרון יתרון. מה אתה אומר לו? תוריד את העולם? שואל אותך, מה אתה אומר לו? אם עכשיו אני אומר לך שלא מחויב שיהיה עולם, אז אתה מוכן בלי עולם? אתה לא מחויב להיות קיים, אז אתה הולך להתאבד? גם לא. נכון. זה מסביר לך, מה זאת אומרת? שזה להגיד, זה לא מחויב? אז מה אם זה לא מחויב? זה לא אומר כלום. הטענה שאומרת, אבל האם זה מחויב? האם זה מחויב שתאכל ארוחת בוקר? גם לא. האם זה מחויב שתחיה כל כך הרבה ובסוף תמות? גם לא, אתה יכול למות קודם. גם לא מחויב. אז מה אם זה לא מחויב? אם זה נעשה לתועלת מסוימת, נגיד. נגיד אם זה לתועלת. בלי שום תועלת. תמיד יש תועלת, אבל בוא נניח אין תועלת. בלי שום תועלת. ככה, בלי תועלת. התועלת היחידה שאתה שם מזה זה כדי להצביר אותך. מה זה מפריע? בוא נשאל שאלה. מה זה מפריע לך? מה זה מייצג עבורך? אתה מכיר את הסיפור על הרב ועל הבן היחיד, שהוא אומר, אני ראיתי שהוא עשה עבירה. בוא נגיד שהוא עשה עבירה, אז מה? עשה את כל העבירות שבעולם, אז מה? תראה, זה גם חלק מקיום העולם, אני חושב. מה? כאילו, המוסכמות החברתיות. נכון. אבל גם זה שמפרים את המוסכמות החברתיות, גם זה חלק מקיום העולם. כי אם הכל ילך רק לפי המוסכמות, גם אז לא יהיה עולם. הרי כל העולם הוא בזה שיש הגדרות ומפרקים אותן. אם יהיה רק הגדרות וכולם יצמדו להגדרה, אז לא יהיה שינוי. כל החיים זה בגלל שיש הגדרות שאתה מתנגד אליהן. זה החיים? כל דבר בחיים. תנאה חברתית. כל החיים האלה מבוססים על זה שיש הגדרות שמשנים אותן כל הזמן. הרי גם אם יש הגדרות חברתיות, זאת אומרת שפעם לא היה אותן, נכון? ההגדרה הזאת היא מחויבת. בוא נגיד שיש הגדרה חברתית שאומרת אסור X. ההגדרה הזאת הייתה פעם, מאז ומעולם? לא, נכון? מה אתה חושב שכן? חלקם כן, חלקם לא. כן, יש משהו שהוא... יש משהו שכולם מסכימים עליו? לא. יופי. כולם, כולם.
אז אין שום הגדרה שתמיד הסכימו עליה. בהקשר מסוים, כן, בהקשר מסוים. איזה הגדרה חברתית כולם הסכימים עליה? שמה? לרמות יש כאלה שמתאבדים. מי שלא עשה לך רע נגיד בעולם. כן, כן, למה אין אנשים שהולכים ועושים רע למי שלא עשה להם רע? בשביל הכיף. יש, יפה. זאת אומרת שכל מוסכמה חברתית היא בעצם שוברת את המוסכמה שקדמה. לא, אבל אם לא היו עושים את זה, זה אומר שהעולם היה נכלל. אם כולם היו מסכימים לאותה מוסכמה, לא הייתה אינטראקציה, לא היה שום קונפליקט, לא היה אקשן, לא הייתה דינמיקה. אם כולם יסכימו על אותו דבר, לא יהיה עולם, גם כן. תבדוק את זה. כן, בסדר, דיברנו על זה. אם תלך לשורש של הדבר, בשורש של הדבר, אם כל הצורות תתפסו לצורה אחת, אז העולם הזה יפסיק לנוע. דיברת על זה בפני ישבוע. דיברת על זה הרבה פעמים. אוקיי, אז בוא נשאל אותם, מה מפריע לך בראוי ולא ראוי? לך באופן אישי, האם זה מפריע לך? האם זה הפריע לך? אני לא יודע שנוח עם זה, זה נוח. למה לא? כי יש כללי מוסר. כי יש, או כי אתה חושב שיש. אני חושב שיש. אוקיי, כן, ו? אני לא חושב שזה לא רק אני, לא משנה גם. כל בני האדם בעולם חושבים. לא כל בני האדם, לא. בוא נגיד כולם, בוא נגיד שכולם חוץ מאחד לפחות, אוקיי? לפחות אחד הפר אותם. אוקיי, נו, וראית בן אדם שאתה לומד ממנו שהוא הפר את זה. מה הבעיה? מה זה מפריע לך? היה כתוב שם דבר שהוא לא נכון, דבר שהוא לא אמת? לא בדקתי. אה? לא בדקתי. מה לא בדקת? לא בדקתי. זה רק דימוי, זה רק דימוי. זה דימוי, דימוי. סלב. שהוא נכון, יש לבושים. יש שכל שהוא מתלבש בהרבה לבושים, יש לבושים כאלה, יש לבושים כאלה, יש לבושים כאלה, יש לבושים כאלה, זה לבושים. טוב, בסדר. מה בסדר? תגיד לי, מה אתה חושב, שזה סתם כיף לראות סרטים? הרי אם היית מבין, אני אסביר לך יותר מזה, הסיבה שאתה פחות נהנה, בוא נדבר על זה. הסיבה שאתה פחות נהנה מהחיים, זה בדיוק בגלל הראוי ולא ראוי שלך. אני אסביר לך איך זה קשור, כי אני רואה את הסרט ההוא, נהנה ממנו בגלל השכל שיש שם. אבל אתה אומר, זה לא ראוי, אז איך תהנה מזה? אני הרי מה עשיתי? לקחתי סרט ספציפי, ולקחתי ציטוט ספציפי מהסרט, והבאתי אותו כתבונה, שיכול ללמוד ממנו משהו. זאת אומרת, אפילו לראות את זה כמה פעמים, כי יש בזה שכל, זה לבוש שדרכו אתה אוחז את השכל שבדבר, דרך הלבוש אתה אוחז את השכל. אבל אתה אומר, לא, עזוב, זה לא ראוי, זה לא ראוי. הלבוש לא ראוי. אז אם הלבוש לא ראוי, אז אתה לא יכול לתפוס את המהות שמלובשת בלבוש. עכשיו אתה תגיד, לא, אני אתפוס את דרך לבוש אחר. לא נכון. ברור, אני מכיר את המחלה, אני לא יודעת לנו כיוון אחר, לא. כי אתה צריך שהמהות תתפשט דרך כל הצורות. כי אם אתה באחדות, אז זה אותו דבר. זאת האמת. האישה, המציאות, יכולה להתלבש בלבוש כזה, יכולה להתלבש בלבוש אחר, אז זה אותו לבוש. זה אותו מהות, סליחה. טוב, הנושא הזה הבנו אותו? אפשר רק שאלה קטנה? ברור, כן. סתם, לא ברור, דבר. לא, סליחה שכאילו... כן, קצת אישי. לא. דבר לא בגוף לזה. אני יודע, זה מישהו שכתב דברים בפייסבוק. ומישהו... הוא טען שמישהו העלים את התכנים האלה. אז? נו, אז... אז מה הבעיה? כנראה שהוא חשב שזה לא ראוי כנראה, לא? או משהו כזה. אתה אומר, אני נגיד, מישהו אומר שכתב את זה, אז מחקתי לו אותה. למה מחקתי? כי לא רציתי. ראוי ולא רציתי. לא מתאים לו, שאלה לגב שיקפוץ. ככה. לא רציתי זה... לא מתאים לו. מה התשובה העניינית? מה קשור ראוי לא ראוי? איזה ראוי לא ראוי? אין ראוי לא ראוי באופן אבסולוטי. כל דבר יש בו יתרון וחיסרון, וכל דבר אפשר למצוא למה צריך לכתוב אותו, ולמה אני לא תכתוב עוד. גם שם היה משהו שכל... כל דבר אפשר להשאיר אני... אותו, אה? גם שם היה משהו שאפשר ללמוד, ואפשר להשאיר אותו. נכון, ואף על פי חשב, ואף על פי חשב. לא ראויים בעיני מישהו. לא. אתה חושב... לא, אני שואל. אני מסביר לך, אבל אני מסביר לך, אני מסביר לך, תקשיב. כל דבר בעולם יש בו יתרון וחיסרון. אם עכשיו אני הולך ברחוב מישהו מקלל אותי, מבית מסוים אני צריך להגיד לו תמשיך, מבית מסוים אני צריך להגיד לו תפסיק, מבית מסוים אני צריך להמשיך ללכת.
אני מבחינתי יכול להיות שיום אחד אני לא תמשיך, יום אחד אני לא תפסיק, יום אחד אני לא אכפת לי, אוקיי? עכשיו, איך אני מחליט? זה שאלה אחרת. אבל אין בזה ראוי ולא ראוי, זה תמיד יחסי. אתה מבין את הכוונה? בערך. אתה הלכת שאם אני מחקתי טקסט שמישהו כתב, זה אומר שאני חשבתי שזה לא ראוי. לא. זה אומר שמהיבט מסוים זה לא ראוי, וכרגע אני מעדיף שלא יהיה את ההיבט הזה. האם זה רק לא ראוי? לא, זה גם ראוי, הכל ראוי. מהיבט מסוים הכל טוב. מהיבט מסוים יש יתרון בכל דבר בעולם, ודוקטור שם כותב גרוע פי שתיים. רק מה לעשות שאם אתה היית מוחק את זה, אז אתה אומר, למה אתה מחקת? כי אתה אומר, זה רק רע. אני לא מוחק את זה כי זה רק רע, אני מוחק את זה למרות שאני יודע שזה טוב. מה הבנת? שהסיבת ההחלטה היא לא נובעת מהסיבה, מאותה סיבה שאני טוען שגם התוכן הזה לא יצא מופיע. אז זה לא נבע מהשיקול שאני טוען את הרגע שהתוכן כמו שאתה... אז מאיזה סיבה זה נבע? אני לא יודע. אז אני עניתי לך, זה כן נבע מהסיבה הזאת, אבל היה אדם את ההפך. אם מישהו מוחק הודעה, זה אומר שהוא חושב שהיא לא צריכה להיות שם. אבל ההבדל הוא שאני, תוך כדי שאני חושב שהיא לא צריכה להיות שם, אני גם חושב שהיא צריכה להיות שם.